אז למדו, פה נכון שם משפט הרבה. הרבה, כן, כן, כן. הרבה מאוד. היו למדים טימים, הסבא, הסבא למד טימים, כן. האלת הזה זה שהיה... זה זה, למד טימים, טימים לבד, בלי זה, כן. האלת הזה זה שהיה, קורא לו, הוא היה תלמיד של חידוש הרבה, קורא לו שידובסקי, קורא לו. הוא היה גם חסיד וגם תלמיד. בור שידובסקי, אבי אם אובי. הוא היה מאוד נחשב בעיר, עיר פייטרקוב. מה חושבים בעיר. והיה נחשב מאוד, וסבתא שלי הייתה בת שלו, והיה לו מאוד נחשב. שמעתי פעם מאבא של הרב סילמן, שסיפר עליו שהיה שם דובו, היה סיפור איתו. שמעתי מהווידאו חופך, שמר שפיר נעשה רבי פייטרקוב, אז הוא הלך לשמוע אותו. היה כבר זקן, היה צעיר, ופנן שפר, היה מאוד טיירס, דיבר טיירס. זה לא לא מבוזר. הוא היה לא מה הוא למד, אינו של מזיקים. אז הוא אמר שיש לו, אמר בילה ביידיש, לא יודעים אם משתמשים בזה היום, אחוזות, גיטר. גיטר, אחוזות, כן. יש לו אחוזות, אבל בסיביר. בסיביר יש לו אחוזות, אבל... כך הוא התבטא. לא בתור ביקורת, לא בתור... מדברים, נושים מזיקים, זה מה שעסקו עד. חג למדו קודשים יותר מוחם. זאת מה ש... תויבו חוכמו אם נחלו, חזל אומרים. תויבו חוכמו אם נחלו, כתוב בגמורה. אז רואים שזה נחלו, כן? סוגיות נקרא... עסקו עד. בריס אבום, היה בגדולי פוינט, בריס אבום, הוא שם אומר, מה, הספרים ששינו את העולם, כן, כדי שמדבר את הטומים, כן.